לא, אני לא אתה עושה. אני מגדר פה את השטח בשביל הפרות שנביא. מי המחצבה הזאת? המחצבה הזאת שייכת בעצם למוסטפא טריפי. זה מישהו שהוא מקושר מאוד היום לרשות הפלסטינית, הוא אחד מהערבים העשירים בארץ. הם תכננו להרוס פה בעצם את כל השטח, מדיר דבואן רמון עד לכיוון ציר 60. יש פה כמויות של טבע שנהרס וכבר יהיה אפשר לשקם אותו. ברוך השם שאמרנו על השטח פה בין המחצבה אלינו, עשינו פה מראה כל יום, חרשנו שדות, הסתובבנו. עכשיו אנחנו רוצים שזה יהיה משהו יותר קבע, שיהיה ברור שהשטח שלנו. אז אנחנו עושים פה גדר, שיהיה ברור שזה שטח שלנו ולא עוברים אותו. מה אורך היקף של הגדר? כמעט 4 קילומטר. טוב, מה היא כסף בעבודה, לא? כן, אלפי בזנצים, כמויות של גדרות, כמויות של עבודה, עכשיו אנחנו כבר מגיעים לסיום ברוך השם. הם לא מתעצבנים? מתעצבנים, אבל אין להם מה לעשות, הם הבינו שאנחנו הגענו ועכשיו אנחנו בעלי הבית. וברוך השם, אנחנו זוכים לפגוע פה בכיס של אחד הערבים הכי חזקים ברשות הפלסטינית. מאיפה האומץ לעשות את כל זה? השם נותן אומץ. אנחנו יודעים שאנחנו עושים את הדבר הנכון, ולכן אנחנו לא מפחדים.